שלום, אני רינת, ואני רוצה להראות לכם דרך אחת פשוטה מאוד לקבלת החלטות דרך הקשבה לגוף וכלים של שיטת הקונסטלציה המשפחתית. אז בשביל להתנסות בזה צריך קודם כל איזושהי קבלת החלטות, משהו שאתם מתלבטות, אם אתם רוצות א' או ב'. אני למשל התלבטתי אם אני רוצה להירשם לאיזושהי סדנה מסוימת, אוקיי? אז מה שצריך זה בלטות, אני תכף אראה לכם את הרצפה שלי, צריך קצת מרחב, צריך בלטות שאפשר לעמוד עם שתי רגליים עליהן, ולא, כי יש לפעמים נגיד בלטות שהן רק רגל אחת, זה פחות נוח, אז אם אפשר שתי רגליים, אם אין לכם בלטות כאלה או יש לכם פרקט, אפשר תמיד להשתמש בקריות או אפילו דפי נייר שאתם כותבים עליהם בחירה א', בחירה ב', זה טוב שיהיה גם אופציה לשלישית, תמיד טוב שיש. אבל אני אראה לכם איך אני עושה את זה עם הבלטות. אוקיי, אז אני רגע אחליף שתראו את הרצפה שלי. רגע, למה זה לא נותן? אוקיי, אז אנחנו מתחילים ממרחב שיש בו בלטות שהן נוחות, שאפשר לשים את שתי הרגליים בנוחיות בתוך בלטה אחת. אני מתחילה מנקודת 0, שזה לפני שבחרתי. אוקיי, אני כאן עכשיו, שמה לב לגוף, נוכחת, מרגישה, נושמת רגע, לפני שבחרתי. ואז אני בודקת, אני מחליטה שהבלטה הזאת תהיה כן לסדנה, והבלטה הזאת תהיה לא. אוקיי? ואז שוב, רגע שמה לב לגוף, ואז אני מרגישה איך זה לעמוד על הכן. נגיד שאני אומרת כן. נושמת, שמה לב. כן. שמה לב מה קורה לנשימה, מה קורה לנוכחות, האם אני נוח לי במקום הזה. ואז אני בודקת את הלא. איך מרגיש לי להגיד לא? במקרה שלי הלא מרגיש יותר יציב, יותר נוכח. ואז עוד פעם אני בודקת רגע איך זה מרגיש כן. ופה יש לי איזה מחנק קטן בגרון. אז כנראה שלא. ואיך מרגיש כן? האם יש הקלה? אני מחפשת איפה יותר נעים לי בגוף. פה מרגיש לי גם יותר הקלה וגם יציב. אז הסדנה הזאת שחשבתי עליה, שאני רוצה להשתתף בה, כנראה פחות מתאימה. אני בודקת, אני אוהבת לבדוק גם קדימה. כן, אני חוזרת רגע לכן. נגיד שבחרתי כן. מה יקרה בתוך הסדנה? איך אני ארגיש בתוך? איך זה מרגיש כן אחרי שכבר בחרתי והתחלתי להשתתף? ואז אני בודקת איך מרגיש לא אחרי שכבר התחלתי. כלומר, אחרי שהסדנה התחילה ואני לא השתתפתי. כי לפעמים אם יש חוויה של פספוס, כן? של וואי, חבל שלא הייתי, או איזה ריק. אז לא, פה מרגיש לי דווקא טוב. ועוד פעם. כן, כבר שהייתי. ונושמת, נוכחת. ועוד פעם לא. לא מרגיש לי יותר טוב הפעם. עוד אפשרות זה לבדוק אחרי שהסדנה כבר הסתיימה. נגיד שכבר הסתיימה, כי מעניין אותי לדעת, אם בחרתי משהו, גם איך הרגשתי אחרי שיצאתי. אז התחושה פה היא קצת של פרווה, של כאילו אוקיי, בסדר. בסדר, לא נורא, לא החלטה גרועה, אבל גם לא איזה משהו שמחה גדולה. ופה מרגיש מאוד נוכח. תחפשו את התחושת נוכחות. אוקיי, ואז אני חוזרת אחורה חזרה לנקודת 0. עוד דבר שאני בודקת זה את החוויה, האם עומדים מאחוריי, האם השושלת עומדת מאחוריי. הם הרבה פעמים מתפצלים בין הכן והלא, ואז אני מרגישה, זה כמו משאל עם כזה עם השושלת. איך מרגיש לי, כמה אנשים מהשושלת עומדים מאחורי הכן, וכמה עומדים מאחורי הלא. אוקיי? ושוב, זאת לא הייתה החלטה מאוד קריטית, אז התחושות הן מאוד מעודנות אצלי בכל אופן. אוקיי? ככל שתיקחו משהו שהוא דרמטי, אתם תראו שהתחושות הן יותר ברורות ובולטות. עוד כמה דברים שחשוב לדעת כשעושים בחירות עם בלטות דרך הגוף. דבר אחד שחשוב זה
אם עולה פחד, אם פתאום עולים פחדים שקשורים לבחירה, אז אני בודקת, אני אומרת לעצמי, אני רוצה להרגיש איך זה כן בלי הפחד, ואיך זה לא בלי הפחד. ואז אני שוב עוברת ובודקת, אם הייתי בלי הפחד, איך מרגיש לי הכן, איך מרגיש לי הלא. אוקיי? וגם אחר כך. אני אוהבת לבדוק קדימה. אני אוהבת להרגיש. ואז לפעמים גם זה מתבהר. לפעמים משהו יכול להרגיש שזה בסדר, אבל כאילו מסתכלים קדימה, או שזה לא כל כך משמעותי, או שבכלל יש אופציה אחרת שלא חשבנו עליה. אגב, זה גם אפשרות. כאילו אם יש כן ולא, אז לבדוק אם יש אופציה אחרת, משהו שלישי. בטח אם אתם שואלים בין שני דברים, אם יש התלבטות בין נגיד בית חולים איפה ללדת, אז יכול להיות שבכלל האופציה הטובה היא אופציה שלישית שלא חשבנו עליה. אפשר גם לבחור את האופציה השלישית בלי לדעת מה היא. ואז כשעומדים עליה אפשר פתאום לקבל עוד מידע על האופציה השלישית הזאת. אוקיי?